בווידאו הקודם שלנו בנושא פרגמנטים ראינו איך אנחנו יוצרים פרגמנט פשוט ומתקשרים עם האקטיביטי שלו. בווידאו הזה אנחנו נראה איך אנחנו ניקח שני פרגמנטים ואנחנו ניצור איזשהו קשר מהותי ביניהם. שלב הראשון אנחנו ניצור כמובן עוד פרגמנט. פרגמנט, פשוט נקרא לו 2. נוריד ממנו את האלמנטים האלה. אפילו פה נוכל להוריד ממנו לגמרי את ה... גם את הליסנר, גם את ה... נשאיר רק את הקריאייט ואת הוויו. זה פרגמנט 2. במיין אקטיביטי יהיה מצב שבו אני לדוגמה אצטרך להחליט האם אני טוען את פרגמנט 1 או את פרגמנט 2. בסדר? נניח שיש לי איזושהי פעילות דינמית שבעקבותיה אני מחליט האם אני טוען אותו את הפרגמנט 1 או את הפרגמנט 2. אז אני אצור לי עוד מופע של אבל הפעם של פרגמנט 2, נקרא לזה new f 2, וזה יהיה מטיפוס של פרגמנט 2. ואני אצור גם מופע שלו, של פרגמנט 2, new פרגמנט 2, ויש לי עכשיו שני מופעים, ואני אצטרך לטעון את מי אני טוען, אותו או אותו, תהיה לי איזושהי פעולה לוגית שאני אחליט אותו או אותו. אני רוצה לטעון את F או את F2. זאת כרגע לא הנקודה. הנקודה אני רוצה לראות איך לאחר שאני טוען אותם, לא משנה את 1 או את 2, אני יכול לגשת אל פונקציה שמבחינתי היא צריכה להיות קיימת בשתיהם, בשני הפרגמנטים האלה. דוגמה get result. רק בשביל הדוגמה. אז אני קודם כל באמת צריך ליצור אותם בשני המקומות, public int get result. שוב, כרגע לא משנה מה אני מחזיר. את אותה פונקציה אני אצור גם בפרגמנט 1, באותו פרגמנט 1. וכדי שיהיה לי יכולת לשתף שתי הפונקציות האלה, אני אגדיר אינטרפייס. האינטרפייס שלי יהיה int get. האינטרפייס שלי יצטרך להכיל את הפונקציה int get result. ליצור new אינטרפייס, נקרא לזה דאטה, ובאינטרפייס של הדאטה אני מחליט שאני שם את הפונקציה get result. עכשיו, לאחר מכן אני ניגש אל הקלאס, אני אומר לו שהוא צריך לממש את האינטרפייס get data, סליחה data, אותו דבר לפרגמנט השני. כמובן שאני, כיוון שאני מממש אותם, עכשיו אני יכול להסתמך על זה במיין אקטיביטי שלי ליצור אובייקט מסוג דאטה
אובייקט מסוג דאטה, אם שניהם למעשה יהיו האינטרפייסים שלי, גם דאטה 1 וגם דאטה 2, ואם אני עושה להם את ההשמה D1 שווה ל-New F ו-D2 שווה ל-New F 2, אני למעשה יכול לקרוא לפונקציה GetResult. זה האינטרפייס שלי. בכל מקרה, אני אוכל אפילו לעשות, ליצור פונקציה מסוג Data, נקרא לה Selected Fragment, ולא משנה אם אני שם שם את New F או New F2, אני בכל מקרה יכול לקרוא ל-Selected FR ב-Get Result. ואז אני יכול בעצם למעשה שתהיה לי אפשרות של פרגמנטים שונים לתקשר איתם בצורה הזאת דרך האינטרפייסים. אז תודה שהייתם איתנו בווידאו, נתראה בווידאוים הבאים.